אז שלום לדוקטור עמליה סער, ותודה לך שהסכמת להשתתף בפרויקט פני האנתרופולוגיה בישראל. סער היא אנתרופולוגית תרבותית, מרצה בכירה וראש החוג לאנתרופולוגיה. בנוסף היא גם יושב ראש המרכז לחקר חינוך לשלום באוניברסיטת חיפה. מאמריה התפרסמו בכתבי עת אקדמיים שונים, בעיקר באנגלית. עמליה היא גם פעילה פמיניסטית ופעילת שלום, וחברה בארגון אישה לאישה, מרכז פמיניסטי בחיפה. אז תודה לך עמליה שאירחת אותנו פה בבית. אנחנו רוצה לפתוח יותר בשאלה כללית קודם, ולשאול אותך, האם תוכלי לספר לנו מהי אנתרופולוגיה בשבילך? אנתרופולוגיה בשבילי היא אופן התבוננות בעולם, שעושה את החיים יותר מעניינים. זה מקצוע שהוא מאוד הומניסטי, מתעניין בבני אדם, מתעניין בשאלה איך בני אדם יוצקים משמעות לחיים בכל מצב. אז אני הרבה שנים חוקרת, או עושה מחקר עם החברה הפלסטינית בתוך ישראל, כלומר הפלסטינים שהם אזרחי המדינה, בעיקר נשים, בעיקר שאלות של מגדר ונשיות, והפוליטיקה של זה, כי אני רואה את התרבות ואת הפוליטיקה כשזו עוד זו בזו. אני שנים מאוד רציתי לדעת ערבית ולהכיר את הפלסטינים. למדתי ערבית בתיכון, אחר כך עשיתי תואר ראשון, ועדיין לא ידעתי לדבר ערבית. האם יש קשר בין התכנים במאמרים השונים שלך, בין הלאומיות, המגדר והמעמד הכלכלי? אני מתעניינת בנשיות, אני מתעניינת במגדר, ואני מזמן כבר יודעת שיש קשר הדוק. זה לא שאישה היא אישה בכל מקום בעולם, גם עוד בחברה הפלסטינית, יש כל מיני נשים, יש נשים שחיות בעיר, נשים בכפר, משכילות, לא משכילות, נוצריות, מוסלמיות, דרוזיות, בדואיות, זאת אומרת, יש מגוון מאוד גדול, ותנאי החיים, גם המעמדיים וגם הלאומיים, משפיעים על מהי נשיות. באיזה אופן את מיישמת את השיטה של תצפית משתתפת במחקרים? אז באופן אידיאלי, את עוברת לגור בקהילה. למשל, כשעשיתי את הדוקטורט שלי ביפו, גרתי שנה וחצי ביפו. כי בעצם זאת תצפית משתתפת. את רוצה ללכוד את החיים בצורה אינטגרטיבית. קודם כל, זה מאוד חשוב מבחינה אתית להיות שקופה. ולהגיד, אני עושה מחקר, למרות שלפעמים זה מביך. ולפעמים אני מסתכנת בכך שאולי אנשים יגידו, לא רוצים שתעשי מחקר. באיזה אופן את מרגישה שהעבודה אנתרופולוגית יכולה אולי לתרום לשינוי חברתי? אנתרופולוגיה, בעיניי, נובעת מסקרנות אמיתית, אנושית, לאחר השונה. והאנתרופולוגיה בעצם נותנת כלים להקשיב. היא יכולה גם לספר סיפורים של אנשים אחרים, לתווך את הסיפורים האלה, וגם לייצר מפגשים. היום אני מבינה שזה ממש חובה להעביר את התובנות האנתרופולוגיות לקהל הרחב. לכן אני כל כך שמחה שאתם עושים את הסרט הזה. אני חושבת שזה מאוד חשוב, שכן, שיש לנו אחריות. בהרבה מהמחקרים שלך את מעלה את המושג חוזה מגדרי. תוכלי בבקשה להסביר לנו את המושג, ואולי לתת לנו גם כמה דוגמאות מתוך אחד הנושאים שהעלינו פה. חוזה המגדרי הוא תסריט תרבותי שיש לכולנו בראש, על איך נכון להיות אישה ואיך נכון להיות גבר בעולם, בממשק הספציפי עם עבודה. בהכללה ניתן לומר שהציפייה התרבותית מגבר היא להיות מפרנס עיקרי, אולי אפילו יחיד, והציפייה התרבותית מאישה היא קודם כל לטפל בפן של משק הבית. אבל מתי אנחנו רואות שהתסריט התרבותי הזה לא נעלם, גם כשאנחנו אנשים נכנסנו לכוח העבודה? בעיתות משבר. אם נולד תינוק, או יש חולה סיעודי בבית, מי יעצור את העבודה? האישה או הגבר? החוזה לא יתבטא לגמרי. עוד סימון שהחוזה לא יתבטא לגמרי הוא במשכורות. שנשים הולכות לעשות מסע ומתן על משרה, וגברים הולכים לעשות מסע ומתן, גברים מגיעים מתחושת זכאות יותר ברורה, והתוצאות של המסע ומתן שלהם יותר טובות.
וזה מאוד חשוב לאנשים צעירים שעכשיו לומדים, ובעוד 3-4 שנים נשים צעירות יצאו לכוח העבודה, לזכור את זה שהעבודה שלנו, הנשים, שווה בדיוק מהעבודה של הגברים. דוקטור עמליה סהר, תודה רבה לך שפנית לנו מהזמן החופשי. הרחת אותנו פה בבית. שיהיה לך בהצלחה במשך. היה לנו מאוד מאוד מעניין. תודה לכם, לשלושתכם. לי היה מאוד כיף. ותודה רבה.